סימן הלכות עירובין תבשילין, סימן תקכ"ז, הגענו לסעיף כ"א. אם נזכר שלא עירב קודם סעודת שחרית, יבשל הרבה בגדרה אחת ויותיר לשבת. והוא עדין שיוכל לנר מבעוד יום לחדר בנר דלוק לחפש איזה דבר ונכן עוד דולק עד הלילה. ויש אומרים דפלו לבשל כמה כדרות מותר, כיוון שקודם אכילה הוא, והוא שיוכל מכל אחד ואחד. אז אם הוא נזכר, שאדם נזכר, הוא לא עשה עירובין תבשילין, אז אם הוא לפני סעודת שחרית ביום שישי ביום טוב, אז הוא צריך לבשל ליום טוב, לסעודה, לסעודת השחרית. אז אם כן, יבשל הרבה בגדרה אחת, ויותר לשבת. אומר המשנה הברורה, שמדובר שלא ישן בכל עיר גדול שזיכה בעירובו לכל אנשי העיר. אז באופן שאין גדול שזיכה בעירובו, אז הוא יבשל בצורה הזאת. בכל מקרה אנחנו אמרנו שלפי הרשב"א מותר להוסיף, כי זה מוסיף טעם, נכון? מוסיף טעם בתבשיל, ולכן יהיה מותר להוסיף בדבר הזה. מה העניין קודם סעודת שחרית? שיש שהות... שהות צריך את זה באמת ליום טוב. את הגדרה הוא צריך להיות טוב, רק הוא מוסיף, ואז יישאר לו לשבת. אז בדבר שם שהם משתבח תאמור? כן. מה כל דבר? מה השאלה? אין בזה איסור הכנה. כל דבר שמשתבח תאמור, הלכה כמו הרשב"א, אין בזה איסור הכנה. איך אני יודע מה זה נקרא משבח תאמור? כל דבר שהוא טעם שונה, אז זה נקרא משבח תאמור? זה תשאיר לאישה, היא תדע טוב מאוד. מה משתבח? אני כבר אומר לך, אורז, אטריות, לא משתבח תאמור. תשים כמה שתשים, זה אותו דבר. אבל אם אתה עושה תבשיל של ירקות, אז ירק מסוג זה מוסיף זה, אז הוא מוסיף. בשר, דגים וכולי, כל הדברים האלה, אתה משתבח בבישול. כשמוסיפים יותר, כמה שגדרה יותר מלאה, אז יש יותר. אז פה... להוסיף ירקות לאורז, נגיד, זה משבח את הטעם. מה? להוסיף נגיד ירקות לאורז, זה משבח את הטעם. אז כל אדם שנתקע, יבשל אורז, יוסיף על האורז מלא ירקות. אני אגיד לך את האמת, ענייני בישול וטעמים, ממש אני לא בקיא, לא בדיוק... לא, זה מה שיש... אבל אם אתה אומר שמוסיף טעם, אז בסדר. לא, אני לא יודע, אני אומר זה טעם שונה, האורז יש לו טעם אחד, ולירק יש טעם אחר, תשים את הירק, נהיה טעם שונה. אני אגיד לך, תשאל את האישה, לפעמים אתה מוסיף, אתה מקלקל את הטעם. תלוי מה, כן? אז אמרתי, זה לשאול את האישה. תגיד, הדבר שהוא מוסיף טעם, והדבר שהוא מוסיף טעם, אתה תוסיף. זה פשוט לשאול אותה. אז זה אמרנו באמת איסור בזה, אין איסור הכנה. עכשיו, רק אני מזכיר לכם שאסור לכם יום טוב ראשון ליום טוב שני, ולכן אסור להכין, לבשל, יום טוב ראשון ליום טוב שני. יום טוב ראשון. אבל אם נניח היא רוצה לבשל ביום חמישי בלילה עבור חמישי ביום, או ביום שישי בלילה עבור שישי ביום, זה מותר. אין לזה איסור הכנה מיום טוב ליום טוב. עכשיו, אם אישה רוצה, אם כן, למשל להניח ביום חמישי בבוקר, ביום ראשון של ראש השנה, ליום חמישי בלילה, וזה כבר יום שני של ראש השנה, ליל שישי, אז זה מה שאמרנו, יכולה למשל בגדרה אחת, להוסיף בשר או דגים לפני סעודת יום טוב, אפילו שהיא צריכה חתיכה אחת, רק שתיזהר לא לומר בפה שהיא מבשלת לצורך היום השני. שלא תאמר בפה. אם הניחה כבר עוד שנייה את הגדרה על האש, והיא רוצה להוסיף בשר או דגים או מאכל שמשביח את הטעם, מותר. אבל אם לא משביח את הטעם, אמרנו אסור. כן. מה? יום טוב ראשון או שני? רגע, שנייה אחת. כן, אז זה בדבר הזה, וכל דבר שהיא צריכה, אבל אמרנו, נניח היא רוצה למשל שני סירים אותו דבר, זה לא יכולה לעשות. כי אז ניכר, יש בזה הרמה. אלא אם כן בני הבית מרובים, שמותר. כן, אם בני הבית מרובים, אבל אנחנו אומרים שהיא מרבה בשביל שבת, אז זה לא... עכשיו, עוד פעם, מה אתה שאלת? כן, תכף. לחמם, על הפלטה נגיד. לחמם. אז תכף אני אסביר, יש כמה דברים. קודם כל, לשטוף כלים. אז עוד פעם, אסור גם לשטוף כלים, נניח, ביום חמישי, בשביל יום חמישי בלילה. כי זה גם, יש בזה, אמרנו, איסור הכנה, יש בזה איזשהו תיקון. שהיא מתקנת את
שמתקנים בדבר הזה. יש מחלוקת בעניין הכלים. איזה כלים אבל? צלחות וכולי, שהנה לחם מלוכלכות, יהיה אותו, אז זה לא יכול לשטוף את זה לצורך היום השני, כי אין הכנה, אסור להכין מיום טוב ראשון ליום טוב שני. אבל אם היא צריכה עכשיו לשטוף צלחות פה לסעודה הזאת, או כוסות, אגב זה יכולה לשטוף את השאר. אם יש מערכת כלים נוספת, אז הנכון הוא להשתמש במערכת כלים נוספת אם זה אפשרי, אם יש מקום וכולי. אבל אם יש לה עכשיו נניח במטבח להצטבר לה הרבה כלים, וזה לא נעים לה, היא במטבח נמצאת לפעמים וזה ולא נעים, במקרה הזה יהיה אפשר לשטוף את הכלים, ופה היא שוטפת לצורך יום טוב, כדי שיהיה לה ביום טוב נעים. בדרך כלל לא מפרסמים את ההלכה הזאת, אבל כעיקרון, מי שנניח יש לו סלון מחובר עם המטבח, ובשבת הצטברו לו הרבה כלים, וזה מפריע לו, אז במקרה הזה לא נעים, גם יושבים בסלון לא נעים, רואים את הכלים, לפעמים באים זרובים, אז אפילו שיהיה אחרי סעודה שנייה, יהיה מותר לשטוף את הכלים. ולמה הם עושים את זה? עבור השבת, כדי שאין נעים להם בשבת. למה זה בדיעבד? מה? שלא יקלו ביותר מדי, היום יודעים שלא, שאסור, מה? אבל זה בדיעבד? לא, לכתחילה, לא נעים לה, עכשיו יושבת פה, כמו שמותר, היא נמצאת בחדר והחדר לא מסודר, מותר לסדר את החדר לצורך השבת, אותו דבר פה, מפריע לדבר הזה, לכן הדבר הזה יהיה מותר. יש שם מה להדר, נגיד, בלקנות חד פעמי? חד פעמי יפה, יום שפה. חד פעמי יפה, אם זה מכובד מספיק, ומרגישים. ממש מכובד. היום זה מאוד מכובד, זה כאילו באירועים. אבל זה גם עונה. אז ככה, יש בעניין הזה, אני חושב שזה קצת מקל לאישה יותר קל. אני חושב שזה מקל לאישה, אבל גם מצד ההלכות שבת, הידור. לא, אין פה עניין של הידור. אם עכשיו המצב שהכלים מפריעים לי, אני לא עושה את זה בשביל הכנה ליום טוב שני, אני עושה את זה בשביל עכשיו. בשביל עכשיו, שיהיה לי נעים, זה מותר לעשות את זה. כן, זה רק יכול לעבוד מה שמועיל, שבמקום לשטוף את הכלים, אפשר לקרוא תהילים. אבל נכין את הנרות היום של מחר. רגע, נרות, דיברנו על זה אתמול. הרב, אם אשתי מפריע לה אפילו שיש שתי כלים בקיור, אפילו שזה מפריע לה, אתה לשטוף את זה ב... היא לא יכולה לראות שיש כלים בקיור, חייב לי לשטוף את זה. זה גם היא יכולה לשטוף בחג עוד לשבת? זה, תגיד לך באופן אישי מותר. לא לעשות מזה יותר קולקטיבי. תגיד לה פה במקרה הזה, זה במקרה הזה מותר. טוב, זה מותר. עכשיו, דבר נוסף, מתי מותר לשטוף את הכלים? בדרך כלל סתם ככה, רק אחרי צאת הכוכבים של ליל חמישי. ולשטוף כלים ביום שישי לפני כניסת השבת, לצורך השבת מותר. למה? כי עשינו עירובי תבשילים. אשר יש עירובי תבשילים, פה זה מותר, אבל ביום חמישי מותר רק ביום חמישי בלילה, אחרי צאת הכוכבים. טוב, איך שוטפים אתם יודעים? לסדר את הבית, לסדר את השולחן. אז אותו דבר. אנחנו לא יכולים לסדר את הבית או את השולחן מיום ראשון ליום שני. אמרנו בעירוב להכניס את זה בלשון של העירוב, אז ביום שישי יהיה מותר עבור השבת. אבל מיום חמישי ביום ליום חמישי בלילה הדבר הזה יהיה אסור, אלא אם כן רוצים לשבת בחדר ולא נעים שהוא לא מסודר. אז באופן הזה מותר. או רוצים לשבת על השולחן, ולא נעים לשבת בשולחן לא מסודר, רוצים ללמוד וכולי, אז במקרה הזה עושים את זה לצורך יום טוב, ולכן באופן הזה מותר לסדר את זה גם ביום חמישי, כי זה לא ייחשב להכנה. אז נדבר על לסדר את השולחן לסעודה, או כמו סעודה שלישית? סעודה שלישית צריך לפנות את הכוסות, הכלים. טוב, עכשיו הוא רוצה לשבת, יש פה בלגן על השולחן. לא נעים לו לשבת עם הספר, או לא יודע, בראש הנה, ויש לו לכלוך פה. אבל אם הוא רוצה להכין את השולחן, הארוך זה אסור עליו. אם הוא רוצה לסדר את הכלים ללילה, זה לא. לבוא, להתחיל להכין צלחות, ודאי אסור, אסור הכנה. עכשיו, מה הדין? זה גם שאלה שהרבה ששואלים. אם רוצים להוציא מהמקרר, נניח, לחם קפוא. ביום חמישי, ביום, שם תבשילים, רוצים שזה יהיה פושר, ואז יחממו את זה ביום חמישי בלילה. האם אפשר או מותר?
להוציא אותם כדי לאפשרם לצורך הסעודה של יום שני של ראש השנה. באופן הזה מותר, ביום שישי קל וחומר שמותר, למה קיים עירובי תבשלים. זה כמו שאמרנו שלדעת הרב משה לוי מצד הכנה מותר להביא יין וכולי ממקום למקום, אין בזה משום הכנה, לא כמו שראינו במשנה ברורה בסימן תקוף ג', זה יהיה מותר. למה? יש כמה תמים. א', אין בזה תיקון. הרב משה לוי זצ"ל אומר, מתי אני אומר יש איסור הכנה? אם אני עושה בזה תיקון, או מירזי כמתקן. למשל, כתוב שאסור לקפל את הטלית. ולמה אסור לקפל את הטלית? שם שהוא מקבלים את הטלית על פי הכפלים, זה כמו גיהוץ. ולכן, במקרה הזה אני מתקן את הבגד. אז שיש בזה איזשהו תיקון, אז במקרה הזה יהיה אסור. ולכן אם אני מקפל את זה לא על סדר הכפלים, יהיה מותר. למה? כי פה כבר אין את התיקון. אותו דבר שאני מביא דבר ממקום למקום, אין בזה תיקון, לכן הדבר הזה מותר. יש גם אומרים שכל שיש מצווה... מה? זה הראשונים כבר אומרים. הרב משה לוי מסביר את העניין הזה, על הטלית, זה ההלכה, מכאן הוא מביא ראיה. שמדוע אנחנו אומרים שתיקון זה דווקא, שהכנה זה דווקא בדבר שיש בו תיקון. אבל עובדה המשנה ברורה פוסק, שאם אני מביא עכשיו יין ממקום למקום, עבור מוצאי יום טוב, ליום טוב שני, יש בזה הכנה. אז מחלוקת. דבר נוסף, אם יש מצווה, לא נקרא הכנה. אז גם פה אצלנו יש מצווה, ולכן זה לא נקרא הכנה. המאמשל כותב שלא נקרא הכנה, אלא במקום שכוונת עושה לחסוך לו זמן מהחול, כדי שבשבת יהיה לו יותר זמן פנוי. אז בשבת הוא עכשיו יותר פנוי, יש לו זמן, אז הוא מעדיף לעשות את הדברים עכשיו ולא במוצאי שבת. כך אומר המאמשל. אבל במקום שאם הוא לא יעשה את הדבר בשבת, הוא לא יוכל לעשות את זה במוצאי שבת, אין בזה הכנה. הוא לא רוצה לעשות מעשה חול בשבת. אז באופן הזה גם זה לא נחשב להכנה. אז אותו דבר, נוציא את הפת מן המקרר מותר, אם באופן הזה, שיהיה נפשר, לא נחשב לתיקון, לא נראה וכולי, גם יש זמן שאני יכול להשתמש בזה ביום טוב עצמו, הוא יהיה פושר ביום טוב עצמו, אז זה לא נראה כמו הכנה, באופן הזה מותר. להתקלח ביום טוב ראשון לצורך יום טוב שני של ראש השנה, או ביום שישי לצורך השבת, מותר, הרי הוא מתקלח לצורך יום טוב. עכשיו הוא רוצה להרגיש נעים, עכשיו שהוא מתקלח, אז הוא מרגיש טוב ונעים, ולא ניכר שהוא עושה את זה ליום השני, רק עוד פעם אנחנו מדגישים שהוא לא יאמר בפה שהוא עושה את זה לצורך יום טוב שני. ביום יום טוב, יום חמישי ויום שישי, מותר להתקלח במים חמים של דוד שמש באמבטיה הפרטית שבבית כל גופו. פה יהיה מותר. זה שוב בעניינים בלכות יום טוב. בשבת אנחנו יודעים, אשכנזים לא מתקלחים, הספרדים ומים צוננים יכולים להתקלח. ביום טוב אפשר מים חמים, יותר בריא להתקלח במים קרים במלא, אבל מי שרוצה, יכול. אבל במים זה אסור ביום טוב, במים חמים. מה? להתקלח במים חמים אסור. לא שומע. במקווה, במים חמים להתקלח, ביום טוב? במקווה, בבית מחץ. במים חמים להתקלח? במקווה קודם כל מים חמים, אז לא להתקלח, אתה שואל לגבי טבילה. ביום טוב יש להקל, בשבת לא. להתקלח? לא, לא להתקלח, לדעתי זה יכול להיות שם דוד חשמל. ולכן לא להתקלח שם בזה. לא, אפילו דוד שמש. אם תרצו אני אסביר לגבי יום טוב, לגבי מקלחת, יש בזה... הרב הזאת עושה לי עלי. מה? הראש יבוא עושה במים חמים. יש מחלוקת. כל מה שהתראו פה זה במקלחת בביתו הפרטי. כן. קודם כל זה בבית הפרטי ולא בבית המרחץ. זה דבר ראשון, לפני שבבית המרחץ אנחנו אומרים שיש אולי את גזירת הבלנים, אבל לא פעם, צריך להסביר את זה, יש מחלוקת הרשב"א והרמב"ם בעניין הזה, אולי אני אעשה איזה שיעור בפני עצמו כי זה קצת להרחיב על זה, אבל גם יש מחלוקת בעניין, כתוב שמים שהוא חמו ביום טוב אסור לו לרחוץ כל גופו,
מים שהוא חם הוא מערב יום טוב, יכול לרחוץ כל גופו. האם עכשיו שהמים מתחממים בדוד שמש בשבת, האם נקרא שזה מים שהוא חם הוא ביום טוב, הם מתחממו ביום טוב? לפי זה אסור. מצד שני, פה אדם לא עשה שום מעשה, ולכן אם מותר. להלכה למסקנה, נקרא הדין, מותר, אפשר להתקלח במים חמים בדוד שמש. סעיף חפה לפני ממשיך, אבל זה אירופה, נעשה זה שוב בפני עצמו. למה בשבת עשו את המים חמים בדוד שמש? נעשה שוב בפני עצמו, נלמד את ההלכות, שם המשנה מדפי אומרת את זה בסרט שבת. זה משנה שגם מים שהוא חמו בערב שבת, אסור להתקלח כל גופו במים החמים, אלא מותר פניו, ידיו ורגליו, זה מיעוט גופו. כן, יש שני טעמים, מחלוקת הרמב"ם והרשב"א. יש שני טעמים לדבר, נדבר על זה אם יישאר זמן. כי אני רוצה לסיים היום את הסימן פה. סעיף כ"א היינו, עוד פעם, אם נזכר שלא ירב קודם סעודת שחרית, יבשל הרבה בגדרה אחת ויותר לשבת. זה, אבל זה דווקא ביום יום השני, לא? הרב ציין דוגמה שזה גם ביום הראשון. כן, זה ביום שישי, עכשיו זה ביום שישי. לא ביום חמישי. אז גם זה גלשנו לשאר הדברים. עכשיו, הוא הדין שיוכל ללכת מבעוד יום לחדר בנר דלוק לחפש איזה דבר. ויניחנו דולק עד הלילה. מסביר המשנה ברורה, יניחנו דולק, ויכול אחר כך לטלטלו ולניחו באיזה מקום שירצה. כך אומר הרמ"א. ויוצא שהוא ישתמש בזה לצורך יום טוב, עכשיו הוא משאיר את זה דולק. ויש אומרים, אומר מרן בשם רבנו ירוחם, ואפילו לבשל כמה גדרות מותר, כיוון שקודם אכילה הוא, והוא שיוכל מכל אחד ואחד. אם כן יש אומרים שמותר לבשל כמה גדרות ביום שישי, אם הוא אוכל מכל גדרה, מסביר המשנה הברורה. ויש נוהגים, ויש אומרים, וכן נוהגים עולם להקל כדעה זו. לבשל כמה גדרות, הוא לא רוצה לומר שמבשל מינים חלוקים בכמה גדרות לצורך יום טוב, הוא מרבה בכל אחת בשביל שבת, כי זה הרי מותר גם כן לדעה הראשונה. אם אני רוצה לבשל לצורך יום טוב, אני רוצה את תפוחי אדמה, סיר, עוף של אורז, סיר של עוף, סיר של אורז וכולי, ואני מרבה בכל סיר, זה גם לדעה הראשונה הדבר הזה מותר, מה שמרן פסק בהתחלה. אלא הוא אומר פה, אלא שבא להוסיף, שאף אם אינו מבשלם אלא בשביל שבת, ורק כדי להתיר לבשל, אוכל קצת מכל אחת ביום טוב, גם כן שערי. אז אם כן, הוא בא להוסיף שגם אם הוא לא מבשל אלא בשביל השבת, והוא אוכל קצת מכל אחת ביום טוב, גם כן הדבר הזה מותר. אז האמת היא ככה, מקור הדברים זה ברבנו רוחם. אני אקריא לכם את הלשון של רבנו רוחם. אומר ככה, יכול לבשל לצורך יום טוב ואוכל מכל מין ומין, ואם יותיר יותיר. רב, הוא צריך להגיד שזה לא יום טוב אבל? צריך לא צריך, הוא משל יום טוב. עוד פעם, אומר רבנו רוחם, יכול לבשל לצורך יום טוב ואוכל מכל מין ומין, ואם יותיר יותיר. אז עליו סמכו כל המתירים. אז מה בעצם הוא התיר? בדרך של אכילה, נכון? ואוכל מכל מין ומין. הוא לא התיר בהרמה, בטעימה כלשהי, נכון? במעשה, אבל הוא... אלא הוא התיר, אבל אם אני אוכל מכל מין ומין. ולכן, לבשל לצורך שבת ולתירו על ידי שיטה מכל מין ומין, כזית יהיה אסור. אלא יבשל ויוכל מזה ביום טוב. כי כל המתירים סמכו לרבנו רוחם. וזה הלשון של רבנו רוחם, שצריך שתהיה אכילה. אז לכן הנכון יותר שהוא יאכל ולא רק יטעם. אז אם כן אמרנו מותר, היינו שבכל אחד יהיה מין חלוק בפני עצמו, אז יהיה מותר לבשל כמה גדרות. אומר פה עוד המרן, הוא שיאכל מכל אחד ואחד, אומר המשנה ברורה שכתב התז, דהיינו לכתחילה. אבל אם הראה שלא אכל כלל ממין אחד, הוא בישל לצורך יום טוב, כמה מינים. עכשיו, יצא שמין אחד, הוא החליט, לא, בעצם אני לא רוצה, הוא כבר סבא. אכל מהמינים אחרים, הוא כבר סבא, אין לו מקום, לא אוכל. אז מה הדין לגבי שבת, מותר לו לאכול או לא? אומר אתה, זה לא אסור לשבת, כיוון שעל כל פנים, בשעת הבישול, הוא התכוון לאוכלו היום. הרי המעשה שלו היה ביתר.
הוא התכוון לאכול מזה ביום טוב, אז המעשה שלו היה ביתר. ולכן, אומר התז, בשבת לא נסר התבשיל יכול לאכול אותו. אומר המשנה ברורה שבבית מאיר חולק הזה, שכיוון שעיקר בשולו זה לצורך מחר, והוא לא צריך ליום טוב, אלא בעצם הוא צריך למחר. אז בשביל להתיר לו לבשל למחר, בלי עירוב, אנחנו אומרים שיבשל להיום. ומתירים כי הוא אוכל ממנו קצת ליום טוב, ואז אומר על ידי זה שהוא אוכל מזה ביום טוב, הרמה לא ניכרת. אבל אם אחר כך הוא לא יאכל מהתבשיל ביום טוב, אז זה כבר הרמה ניכרת. והרמה ניכרת, אומר הבית מאיר, אסור לאכול מזה בשבת. יוצא שלדעת הבית מאיר, אם הוא בישל בשביל שבת, אבל גם בשביל יום טוב, ודעתו לאכול מזה ביום טוב, הוא בישל כמה מינים, ויש מין מסוים נניח שהוא כבר שבע ולא אוכל ממנו ביום טוב, יהיה אסור לאכול ממנו בשבת. מסקנה אומר המשנה ברורה, וכן נראה להחמיר בזה, אחרי שכמה אחרונים סוברים שעיקר כמו הדעה הראשונה, שאין להתיר לבשל אלא באותה גדרה שמבשל באמת לצורך יום טוב, אלא רק הוא מרבה גם בשביל שבת. אלא נהגו העולם להקל כדעה האחרונה, שהוא לא באמת צריך לבשל ליום טוב אלא לשבת, רק הוא אוכל מזה ביום טוב. אמרנו לא טעימה כלשהי, מדויק משון רבי נרוחם, אכילה, וזה נהגו להקל. על כל פנים אומר, אין אוסיף כולה על כולה. אם יוצא שהוא לא אכל מתבשיל מסוים ביום טוב, לא יאכל מזה בשבת. הרב, אם זה לצורך אורחים ואם לא בא? הוא עשה את זה לצורך. אז זה ודאי שהוא בישל, זה ודאי שהוא בישל את זה ליום טוב. פה הוא לא התכוון לבשל לשבת. אז פה יהיה מותר. אם הוא בישל, עוד פעם הוא שואל, אם הוא בישל לצורך אורחים, אז הוא בישל ליום טוב. הוא לא בישל עבור השבת. נכון? אז אין בעיה. זה הדעה הראשונה שאמרנו, שאם הוא בישל באמת ליום טוב, מותר לו להוסיף לשבת. עכשיו לא חילקנו אם הוא אכל או לא אכל, כי הוא בישל ליום טוב. כל הבעיה כשהוא מבשל לשבת. אז כדי שמותר, אז הוא מבשל גם ליום טוב. והוא אוכל ממה שהוא בישל, במקרה הזה, אם הוא לא אכל, המסקנה שלא יוכל להאמין הזה בשבת. אז אם באמת הוא עשה כמו שהרב אמר, שהוא נגיד ראה שהוא נתקע בלי אוכל לשבת, אז הוא בישל גם אור וגם בשר וגם אורז וגם כל מיני מינים. ובאמת שם את כולם על השולחן, בסעודת יום טוב, את כולם שם על השולחן, הוא ובני ביתו, קצת מזה, קצת מזה. פתאום בסוף הסעודה מגלים שמהדבר הזה, תבשיל הזה אף אחד לא נגע. אז אמרנו, מדרך מרבן רוחם, לא יהיה קצת מזה, קצת מזה. הוא רוצה לאכול. הוא אוכל, לא רוצה יותר מדי, אבל הוא אוכל. אז הוא אוכל. למה? אבל אם אני נהנה לאכול קצת אורז וקצת אורז וקצת זה, ולהרוויח הרבה טעמים שונים, זה העונג שלי, מה? למה אני צריך לוותר על זה בגלל ששבת היום בערב? במקרה הזה, שהוא שם, הוא התכוון לאכול בכל, וכבר שם על השולחן, הוא לא שם לב, הוא לא אכל איזה מין וכו'. פה נראה אולי אפשר לסמוך על התז ויהיה אפשר להקל. סעיף הבא, סעיף חף ב', אם נזכר ביום טוב ראשון שהוא לא ערב. נניח, השנה, ביום חמישי הוא נזכר שהוא לא ערב. אצלנו זה ראש השנה, אצלנו זה יום טוב שני. אם הוא ביום טוב של ראש השנה, אינו יכול לערב על תנאי. ביום טוב של ראש השנה לא יכול, למה? כי שני ימים של ראש השנה זה כמו יום אחד ארוך, וזה לא משום ספק שמה זה חול, שמה זה יום טוב, לכן אין מה לעשות, הוא לא יכול לערב. אבל אם הוא ביום טוב של גלויות, הוא יכול לערב בתנאי. הוא אומר כך, אם היום קודש, איני צריך לערב. ואם היום חול, אז בעירוב הזה, יהיה ישר אליו לפוי אלו ושולי, ולמחר הוא לא צריך לומר כלום. אם היום טוב, היום יום טוב, אני לא צריך לערב, כי מחר זה יום חול. אבל אם היום זה יום חול, אז היום אני מערב, זה ערב יום טוב. ויש אומרים, דילת ל... מידי דבשל מאתמול, לא מעני תנאו. יש אומרים שאם אין לו שום דבר שמבושל מאתמול, לא מועיל תנאו. פה רק במשנה ברורה הוא אומר, שבעירוב זה ישרם, הוא מברך בתחילה. וחודשי רבי קריבי הגיע לביא בשם ספר לחם סתרים, שאין לברך, אם כן, ספק ברכות להקל ולא יברך, שהוא עושה את העירוב, ובעניין הזה, גם רב שביר רגון וגם הרמב"ם אומרים שלא יברך מספק. אותו דבר, יהיה מותר לעשות עירוב בין השמשות. על פי הגמרא בשבת, דף ל"ד, שבין השמשות נעשרין את הדמאי, ספק תבל, ספק לא,
והם מערבים וטומנים את החמין, דהיינו איסורים דרבנן בבית בין השמשות מותר, אז גם על פי זה יוכל לעשות עירוב בין השמשות, אבל לא יברך. ואפילו שיש לנו פה ספק ספקה. מה הספק ספקה? לא כולם מסכימים על זה, אבל דעת מורנו ורבנו יש פה ספק ספקה. ספק אחד, לפי דעת רבנו תם, הזמן הזה בין השמשות, איך שמרן למד בסימן רי סמך א' את רבנו תם, זה יום גמור, נכון? דיברנו על זה בשיעור, על המחלוקת איך ללמוד את רבנו תם. האם מה שהוא אמר, שכל הזמן הזה של 72 דקות מתחיל מהשקיעה שלנו, או שבעצם ה-72 דקות מסתיים בצאת הכוכבים שלנו? זאת אומרת, בין השמשות האמיתי זה בין השמשות שלנו. הקום מתחיל הרבה לפני. אז הסברנו את המחלוקת. הכל פנים מדויק מלשון מרן בסימן רי סמך א', שהשקיעה שלנו זו השקיעה הראשונה, והשקיעה השנייה זה אחרי 3.25 מיל. ומ3.25 מיל עד 4 מיל, זה בין השמשות של רבנו תם, שהוא בעובי הרקיע. אם כן, זה נקרא היום. בין השמשות שלנו לפי הדעה הזאת, יום גמור. ואם תמצא לומר שלא רק כמו רבנו תם, אלא כמו שיטת הגאונים, שזה בין השמשות עכשיו, אולי זה יום ולא לילה. כי בין השמשות, ספק יום, ספק לילה. יש אומרים שזה ספק ספקה משם אחד, אבל מוכח כמה ראשונים שאין בזה ספק ספקה משם אחד. על כל פנים, אז אפילו שיש בזה צירוף של רבנו תם, אז יכולה לומר שעל העירוב הזה יוכל לברך. ספק ספקה, מה הכלל? ספק ספקה בברכות להבדינן. אנחנו לא עושים ספק ספקה בברכות, ולכן בכל מקרה הוא מניח את עירוב בין השמשות, לא יברך. כן. מה אתה אומר? יברך, לא? מה? לא יברך. לא יברך. אם הוא עושה בין השמשות, לא יברך. או כמו שבמקרה הזה, שאם הוא עושה ביום טוב ראשון בחוץ לארץ, שיש יום טוב שני של גלויות, לא בראש השנה, אלא בחוץ לארץ נניח ביום טוב אחר בסוכות וכולי, ויום טוב ראשון ביום חמישי ויום טוב שני ביום שישי, והוא בא להניח על פנאי את העירובי תבשלין ביום טוב ראשון ביום חמישי, יניח, יאמר את התנאי ולא יברך. רגע, רב, אישה שעושה את העירוב בערב יום טוב, היא לא בטוחה שתבשל במהלך היום טוב, יכול להיות שתסתפק במה שיש לה. אז להמליץ להם, היא לא בטוחה שתבשל, רק להגיד בלי... אנחנו אמרנו שמעיקר הדין אפשר לברך על דעת זה שאולי נצטרך למנחות מסוימות וגם להתיר איסורים ברמלה. על הנרות לבד, בוודאי שלא צריך לברך. נרות לבד, ודאי לא לברך. זאת אומרת, ספק אם לברך. אמרנו שאם דעתה, שיכול להיות שתצטרך דברים מסוימים לברור אורז או לא יודע מה, אז גם כן שהיא יכולה לברך. אבל אמרנו הכי טוב, אפילו בצחת, לבשל. פשוט לבשל ביצה ביום שישי עבור השבת, כולם צריכים את הביצים, אוכלים אותם, ואז היא תברך לכולי עלמא. תמיד טוב לעשות את זה, את העירוב, עם ברכה, היא מבשלת ביצים. אם המחה נתרוקץ, אני אמלא את המחה, אתה הכנסת אותם עכשיו לדיון שלם. מה עושים עם המחם? לא לעשות קפה בצורה אחרת. אבל איך הוא ידליק אותו? אז כן אמר לי שאתה אותך. מה? זה להפריר. מה? קפה או שני שני או כל מיני... זה הפוך שאני כן אגרום לו לבישול. לא, זה היא רוצה לשתות את זה ביום שישי, מה הבעיה? כל הבעיה שהיא עושה בישול עבור השבת. זה כל הבעיה. אז אם היא עושה את זה גם מבוא, היא לא משתמשת בזה. אם היא משתמשת, מה מבוא? למלות את המחם, יפה, הוא שואל אם היא צריכה למלות מחם עבור שבת, אז ודאי שיש בזה בישול, רק צריך לדעת איך למלות את המחם. זאת אומרת, זה תלוי גם בסוג המחם, ולכן זה תלוי איך למלות את המחם. אם תרצו בישר זמן, אני אוכל להסביר על זה בסוף. כותב בספר של הרב נקי, המעין אומר, הוא אומר שמו שאלת... יש, אם אתם רוצים, שאני ארחיב קצת, או שנסיים ברובי תבשלין. אומר שאלת... בשבוע הבא נדבר על זה. בואו נסיים את הרובי תבשלין, ובשבוע הבא אני אדבר על זה, על העניין הזה. יש, המחמים שלנו, כל פנים, זה הולך לפי מצבים, נכון?
יש מצב רתיחה ומצב של שבת, או יש 1, 2, 3, שזה המצבים, והמצב אחד הוא המצב הקטן שהוא שומר על החום, מצב 3 זה רותח. מה קורה במצב הזה? בקצרה אני אגיד, יש הגוף חימום, יש שם גוף חימום שהוא דולק והקטן קרוי. במצב הרתיחה, אז הגוף, כל גופי החימום שם דלוקים. אז אני להעביר ממצב למצב, אני לא יכול לעשות את זה ביום טוב, נכון? כי בעצם אני עושה פה מלאכת הבערה. ואסור, מותר להעביר מאש מצויה, אבל לעבור לעשות הבערה אסור. האיסור לעשות הבערה ביום טוב, זה איסור מדרבנן. הירושלמי מביא שכתוב, לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת, ביום השבת לא תבערו, ביום טוב מותר. ואפילו שהמשנה בצלם ג' אומרת שהם מוציאים אש ביום טוב, ורק להעביר אש מצויה מותר, אז אנחנו אומרים שפה יהיה האיסור מדרבנן. האיסור של הבערת אש זה איסור של מדרבנן. ולכן, במקרה הזה, אם נגמרו המים, אז אי אפשר עכשיו לבוא להוסיף מים, להעביר את המחם למצב רתיחה, נכון? למה? כי אני מוליד אש חדשה. ואמרנו שלוליד אש חדשה ביום טוב, אסור. אסור מדרבנן, אבל אסור. ולכן, יש אפשרות כזאת. או שאפשר להרתיח מים אצל שכן, ואז הוא ישפוך את המים הרתוחים לתוך המחם. אולי גם השכן יש בעיה כזאת, אין לו אש. אבל אם אפשר, אז זה מצב ראשון. אני מרתיח אצל מישהו אחר סיר מים רותחיים, מביא למחם שלי, פותח ושופף את המים הרותחים ומשאיר אותו למצב שבת. בבית שלי אני לא יכול לעשות את זה? אם אתה יכול בבית שלך, אין בעיה. כן, אם יש לך גז גלוי, אין בעיה. זה מקרה אחד. או אפשר דבר אחר. אפשר לבוא לומר לגוי שיעביר את זה, את המחם למצב רתיחה. למה הדבר הזה מותר? זה בעצם שבות לשבות במקום מצווה. מרן פסק בסימן שין זין סעיף ה' שזה מותר. שבות אמירה לגוי, אמרנו הבערה להוליד אש איסור מדרבנן ביום טוב לצורך מצווה, שיהיה לו קפה שיוכל ללמוד כל הלילה או ש... וכולי. אז לכן במופן הזה זה יהיה מותר. אפשר עוד פתרון, ששעון שקע יכבה פעמיים לרבע שעה את הדוד. בזמן שהוא מכבה פעם ראשונה, אז אני אעביר את הדוד למצב רתיחה. לאחר מכן, שזה רתח, נכבה עוד פעם השעון שקע, השעון שבת, מכבה את החשמל, ואז אני מעביר את זה למצב רגיל, ואז אני חוזר ויכול להשתמש. יש עוד כל מיני סוגים מחמים, אבל אני מציע שנסיים את ה... את הנושא הזה, לא נתפוס יותר מדי. שינוי, שינוי והוא מדליק, זה לא טרדר רבנן? מחלוקת. הוא שואל לגבי אם הוא מדליק בשינוי. היינו אמורים לומר שגם זה נקרא שבות לשבות, יש בזה מחלוקת. לדעת מורנו ורבנו שזה כן שבות לשבות, ויש שכתבו, יש איזה רב שכתב את זה בכיסא חכמים, והוא דעתו שזה לא על זה נאמר, רשות רשות זה דווקא בגוי. מה, לא, אבל מה לדעתו, שינוי אז זה לא דרבנן? כל שינוי תמיד זה דרבנן, אבל אם שנאמר שבות לשבות זה דווקא באמירה לגוי, או בכל שני איסורי דרבנן. כן. לגבי המחם, כשמתי שזה לשבת, מתי אני צריך למלא אותו? מתי שאתה צריך. לא, אני אומר, לא צריך, אני רוצה לשיל יותר. אתה רוצה שיהיה לך יותר? יש לי עכשיו כרגע חצי. אני רוצה שיהיה לי יותר, יותר ביטחון, שלא יתקע, לא יתקע. בסדר, אז עוד פעם, אמרנו שכל הבישולים, אמרנו כבר כדאי לעשות אותם בתחילת היום אם אפשר. למה? כי אנחנו אומרים, לפי רבה, יש לנו סברת רועיל. אולי הזדמנו לארוחים, נכון? אז שיהיה יום ארוך, אבל אם זה הגיע כבר למצב רתיחה שהוא יכול לבוא ולשתות עכשיו כוס קפה מהמים הללו, אפילו שזה לפני השקיעה, אמרנו, גם כן בסדר. הקדיף לכתחילה. אנחנו בסעיף, בסימן תפקו חבזיים, ממשיכים. באיזה סעיף הגענו? חבבן? לא, חבקיבן. אם עבר במזיד ובישל כמה כדירות שלא לצורך יום טוב, מותר לאוכלן בשבת או בחול. אז פה הוא עבר במזיד או בשוגג. לכן ניכר, גם אם הוא עשה את זה בשוגג,
אומר המשנה ברורה, בא להשמיע, שלא נאמר שדווקא מזיד, שלא ילמדו ממנו לעשות, כי... ולמה לא ילמדו ממנו לעשות ככה? כי כולם יודעים זה רשע. האדם הזה בא בלי עירוב תבשלים, בא ומבשל מיום טוב לשבת. אז אולי דווקא שם שלא ילמדו ממנו, אנחנו מתירים לאכול את התבשיל בשבת, אבל אם הוא בישל בשוגג, הוא נניח שכח שהיום יום טוב, או שכח שהדבר המלאכה הזאת אסורה עליו עכשיו, בלי עירוב תבשילים. אז אם הוא עשה בשוגג, אולי נגיד שאסור לאכול מהתבשילים בשבת כדי שלא ילמדו ממנו, כמה שמונה שפה לא חוששים, ולכן אם הוא בישל כמה כדרות לצורך יום טוב, מותר לאכלן בשבת או בחול. אם הוא חשב שהוא הניח יום טוב. שלא לצורך יום טוב, סליחה, אז מותר לאכלן, לא שנייה אחת. פה בעניין הזה, בגור הלכה אומר, אם עבר במזיד, הנה מחבר סתם, ולא בירדי דווקא בין לו תבשילים אחרים. משמע, בכל גבנה שרי. זאת אומרת, הוא לא אמר שמותר לאכול בשבת אם אין לו תבשילים אחרים. משמע, אם הוא בישל שלא לצורך יום טוב ולצורך שבת בלי רובי תבשילים. אפילו שבשבת יש לו תבשילים אחרים, מותר לו לאכול את התבשיל הזה בשבת. והוא מביא בבור הלכה של הרשב"א, מותר גם אם יש לו תבשילים אחרים, כך גם משמע במרן, אבל לדעת הרמב"ם מותר דווקא אם אין לו תבשילים אחרים. הוא מסיים, וכן נראה מדברי מהרש"ל, שדווקא באין לו תבשילים אחרים מותר. ולפלא שכתב דין זה בפשיטות כל כך, ולא שכר שלדעת הרשב"א בחוק גבנה לא כנסו בדיעבד, פלא למהרש"ל, המהרש"ל וצריך עיון. אז לכתחילה, אם אין לו תבשילים אחרים, אז אמרנו מותר, אם הוא בישל במזיד או בשוגג. אם יש לו תבשילים אחרים, אז נראה, אם זה ממש חשוב לו, יש על מי לסמוך להקל ויוכל לאכול בכל מקרה את התבשילים הללו. אמרנו שמותר לו, אוכלן אומר בו הלכה, אבל הוא לקנוס אותו לפי רות בית דין על מה שעשה. כן. סעיף חב ד' אם הערים לבשל שתי כדרות לצורך היום והותיר אחת לצורך מחר, אסור לאוכלה. אז הוא עשה הרמה. הוא הרים לבשל שתי גדרות והותיר אחד לצורך מחר, פה אסור לאכול. אומר המשנה ברורה, באמת מדובר, הוא לא צריך אלא גדרה אחת, הוא מבשל את הגדרה השנייה בדרך הרמה, הוא אומר שאם הזדמנו לאורחים או שבישל לצורך היום וחזר ובישל לצורך היום ואמר שגדרה הראשונה היא תישאר למחר, אבל כשמבשל בדרך הרמה שוכה מן השנייה כזה, את זה הסברנו מתחילת השיעור. אז מדובר אם כן שהוא ירים ובישל עוד גדרה לצורך היום, אז במקרה הזה, אם הוא הותיר אחת לצורך מחר, אסור לאוכלה. למה? כי בהרמה חוששים שתנדו אחרים לעשות כן, וגם הוא יעשה כאן בפעם אחרת, מה שאין כאן אם זה במזיד. אז אם זה במזיד או אפילו בשוגג, אין חשש שיבואו וילמדו לעשות כפעם אחרת. אבל אם זה בהרמה, אז גם הוא יחשוב שזה מותר, ואחרים יחשבו שזה מותר, כי הרמה מותר, ואז הוא עלול לבוא ולעשות פעם אחרת, ולכן אם הוא הרים למשל שתי גדרות לצורך היום ויותר אחת למחר, אסור לאוכלה, לא ולבנה ביתו, כי כנסו אותו רבנן. אבל אחרים מותר למוצא יום טוב מיד. אז דבר ראשון, אחרים להלכה, כך עיקר, שמוצא יום טוב שזה בשבת, יהיה מותר לאכול אם הוא הרים לבשל שתי גדרות. אומר המשנה ברורה שכתב בחמת משה, דאף לא אינו אסור רק עד מוצאי שבת, שגם הוא לא אסור לו אלא רק עד מוצאי שבת. אז הוא יוכל לאכול במוצאי שבת. אומר בשער ציון, בעוד כ"ח, שהגרז מצדד שאסור לו לעולם, וזה דומה למזיד בשבת. ויש שמתירים במוצאי שבת מיד, התוספות וסיעתם. ועל כל פנים, לעניין יום טוב, מי שמחזיק בשיטתם, אין למחות בידו. ולכן אנחנו אומרים שעל כל פנים, במוצאי שבת אפשר להקל ולהתיר גם לו. אבל למה להחרים אם זה מותר מיד? למה לא בכדי שיעשו? למה להחרים אם זה כמו ממשל בשבת ומזיד, הרי... אחרים זה לא מיד, זה בכדי שיעשו. אתה שואל שאנחנו בדרך כלל אומרים שמה שמותר לאחרים זה בכדי שיעשו.
זמן שלוקח להכין את האיסור שעשו בשבת. שם יש מחלוקת רש"י ורמב"ם, האם זה כדי שלא ייהנה ממה שעשה בשבת, זה דעת רש"י, ודעת הרמב"ם שזה משום כנס, שכנסו אותו. אז שם צריך להמתין בכדי שיעשו, כי הוא עשה איסור בשבת. דווקא באמירה לגוי. פה בעצם כל העניין של הבישול פה, הבישול הזה פה בעצם הוא מותר, מותר למשבי יום טוב. רק פה לעשות לשבת, יש לנו מחלוקת אם זה אסור מדאורייתא או אסור מדרבנן. ופה עשה בעצם בדרך של הרמה. אז ברגע שאני אומר שכל המטרה שלא ילמדו ממנו אחרים, כן? לא עניין לקנוס אותו, או שלא ייהנה מזה, אלא שלא ילמדו מזה, כמו שתראית את זה במזיד או בשוגג, אותם לא נכון מזה בשבת. אז שלא ילמדו ממנו אחרים, ברגע שהוא אסור לו ולאחרים מותר, אז פה יש כבר את ההיכר הזה. אפילו פה אז יצא שאפילו לרש"י שבשבת צריך להמתין בכדי שיעשו, פה הוא יודע ש... כן, זה מה שאמרנו. יש, כן. שמעתי שאפשר להכין כמות כפולה מיום טוב לשבת, ולמה? כי אומרים שברגע יש כמות כפולה, אז זה אוכל הרבה יותר טעים. ואם יותר טעים, אז איך שבת... זה אמרנו, אם זה באותה גדרה, הסברנו את זה בהתחלה. כן, באותה גדרה, זה הרשב"א. סימן תק"ג. טוב, שאלו עוד שאלה. לגבי התרת נדרים, מה קורה היום בלילה, מה זה התרת נדרים וכולי. אז אני אגיד בשתי מילים, תראו, בשביל לעשות התרת נדרים, אם אדם יש לו נדר מדאורייתא, מה זה נדר מדאורייתא? הוא בא ואמר בפה, זה אני מקבל עליי בנדר, או אמר קונם עליי, קורבן עליי, קונס עליי, קונח עליי, כל לשונות של נדר, במקרה הזה הוא חייב שיהיה תלמיד חכם שבקי בהלכות נדרים, והוא יעשה את התרת נדרים. אבל סתם שלושה רועי בקר שלא בקי בהלכות נדרים, לא יוכלו לעשות את התרת נדרים. ושם הוא צריך לבוא לפרט מה מדובר, והם יעשו לו התרת נדרים. אם הוא רוצה להיות שליח של אשתו, הוא לא יכול לבוא להושיב שלושה אנשים, תעשו התרת נדרים, אני שליח של אשתי. אם הוא שליח, אז אם הם כבר יושבים כמו היום בלילה, אז הוא יכול להיות שליח. הם כבר במילא יושבים, יש בית דין שיושב. אבל לבוא להושיב אותם לא. במקרה הזה מה ש... עכשיו רגע, עכשיו במקרה היום בלילה, התרת נדרים זה בעשרה גם על נדרים שהיו בחלום, שזה צריך עשרה. וזה בדרך כלל הנדרים שהם מדרבנן. דהיינו, אם אדם עשה מעשה נהג בו במצווה שלוש פעמים, אז מרן מביא שהם במקרה הזה הכשירו את המעשה כמו נדר שהוציא בפה. אם אתם זוכרים פעם מה שהוא דיברנו על חתן, אתם זוכרים? לגבי חתן. חתן, אז יש דעת הרב עזוז, הכתובות שם אין נשואה מהתורה. כן? לא משביעים אותו. המנהג של הספרדים מימי מרן שיש, עושים את זה בשבועה, קריאת כף יד ושבועה. האם עכשיו השבועה הזאת, הרבה לומדים שהשבועה הזאת מהתורה? אז אומר הרב, זאת אומרת, אז ככה, לפי הרב מזוז, יש לנו מחלוקת, דרך אגב, למשל, מוקיר לחי. מה זה נקרא שכתוב בכתובה שהבעל מוקיר את אשתו? אנחנו לא יכולים לשנות את הנוסח של הכתובה, את הלשון שיש שם ברמית לא משנים, כי יש דברים שיש לנו מחלוקת בפירוש שלהם. למשל, במוקר, לאיך יש מחלוקת, מה הפירוש? אחד ההסברים, זה מכבד אותך ביותר. מה זה מכבד אותך ביותר? אתם יודעים שהרמב"ם אומר, כשהבעל מדבר עם אשתו, אסור שיהיה עצוב. צריך איזשהו קמצוץ של חיוך שיהיה. כי האישה מתרגמת את זה בצורה לא טובה. אז מה זה מכבד מאוד את האישה? קצת אמרתי, אם אדם אומר איזה מילה קצת לא במקום, חס ושלום הוא עובר לדבר הזה. עכשיו, אם יש לו שבועה מהתורה, הוא עובר על שבועה מהתורה. אז לפי הרב מזוז, עדיף תעבור אם כבר השבועה מדרבנן, אל תעבור השבועה מהתורה. כן? לכן צריך מאוד מאוד להיזהר בכבוד האישה. איך מדברים אליה, לכבד אותה ביותר. אבל, בכל מקרה, תראו, האמת היא ככה. כשאנחנו אומרים, מה עושים שם בחופה? החתן לא אומר כלום. אומרים, וכן בשבועה חמורה, תקיעת כף יד, החתן עומד בשקט, קוראים את הכתובה, נכון? הוא אמר משהו? לא.
הוא לא עשה, הוא לא אמר כלום בפה. אז כיוון שהוא לא אמר שום דבר בפה, מדעת הרבה פוסקים, זה שבועה מדרבנן. כי דווקא שאני הוצאתי בביטוי שפתיים, שבועה ביטוי שפתיים זה שבועה שהיא שבועה מהתורה. אבל אם הוא לא אמר כלום, אפילו אמן הוא לא אמר. אז למה יש פה שבועה מהתורה? אז הרבה פוסקים, בכל מקרה, השבועה היא מדרבנן, גם למנהג של הספרדים הקדמון. יש חולקים, אומרים התורה, ויותר נראה לי שזה מדרבנן השבועה הזאת. אז עכשיו, היום, אם יש אדם שנהג בדבר מסוים, אז במקרה הזה הוא לא אמר בלי נדר, יעשה התרת נדרים. בדרך כלל, בהתרת נדרים, הנכון לומר שאני מתחרט שלא אמרתי בלי נדר כשהתחלתי במנהג. אני לא מתחרט על המעשים הטובים ועל המנהג הטוב שעשיתי, אלא קרה אילוץ וזה, ואני מתחרט שלא אמרתי בלי נדר. זה פתח טוב. במקרה הזה, מה קורה? אם סתם אדם לא יודע, עושה התרת נדרים על מה שהוא לא יודע וכו'. בדרך כלל, נדר ספציפי צריך לבוא ולפרט. מספיק שאתה בא ומפרט, יש שם איזה תמיד חכם, אחד מכל העשרה, לא צריך שכולם ידעו את כל הנדר. אתה בא אומר לאחד מהם, שאני רוצה שתתיר לי, תכוון עליי, אני רוצה להתיר את הנדר הזה והזה והזה. דוגמה, יש כאלה שנהגו בהלכות נידה, סופרים תמיד 5 ו-7, כמו אשכנזים. ככה לימדו אותו, חתן, רבי סיפורים, לימדו אותם ככה. והוא עכשיו בא, הגיע לכל הנביא אומר, ראה שבעצם זה 4 ו-7, ו-4 מתשמיש ולא 4 מכל ראייה, אפילו של כתם, הוא רוצה התרת נדרים, הוא נהג עד היום כך. הוא יבוא יפרט את זה בשתי מילים, אומר את זה מי שנראה לו שם יותר תלמיד חכם, הוא יכוון עליו, ובזה הנדר שלו מותר, במקרה הזה מותר. לא אם האישה רוצה התרת נדרים, אמרנו, אז אם כבר יושבים, אפשר לעשות לה התרת נדרים, הוא אומר, אני שליח של אשתי להתיר לה את זה ואת זה. אבל אם הם לא יושבים, הוא בא להושיב אותם, הוא לא יכול להושיב אותם בתור שליח. אבל אפשר לעשות דבר כזה. לפעמים יש התרת נדרים בתי כנסת שעושים בימי שישי, התרת נדרים. האישה יכולה להתקשר לילה לפני זה לחכם, ואומר לה, אני רוצה שתכוון עליי בהתרת נדרים על הדבר הזה והזה, ואני מתחרטת שלא אמרתי בלי נדר. במקרה הזה החכם שיושב עם השלושה, יכוון עליה, ובאופן הזה אפשר גם לעשות את התרת נדרים. גם אם היא לא באה ועומדת לפניהם, גם באופן הזה יהיה מותר. בסדר? כשבעלה לא הפר לה ביום שומר. מה? זה דווקא כשהיא סיפרה לו... כן, תמיד אם בעלה מפר ביום שומר, אז הדבר הזה מועיל. מדובר שלא הפר ביום שומר. הרב, למה שלושתם לא צריכים לשמוע? מה? למה שלושת הבדים לא צריכים לשמוע משהו? למה מספיק באחד? זה הלכות נדרים, מספיק שאחד יודע, הדבר הזה כבר מועיל. והדברים הללו שאמרנו, בנדרים הללו, נדרים דרבנן, מועיל שאחד יודע. לא כולם, אתם שמתם לב לפני הנושא פה התרת נדרים, אני אומר לכם, תצטרפו. אתם לא יודעים על מה מדובר. ואללה, דיברתי איתו, זה מספיק. אם מילה שהבצק לשבת והפסיקה לעשות את המנהג הזה, שבת הרע? כדאי. זה טוב. הרי זה מנהג טוב, לכתחילה כתוב, שהאישה תופה את הלחמים חלות לשבת. אבל בעיקרון אנחנו אומרים היום שיש חלות שנאפות במיוחד לשבת במאפיות, אז שהיא קונה, אז היום הדבר הזה פחות, יש לו חשיבות לעניין הזה. אבל אם היה בדעתה, אם היא אמרה בלא נדר, אין בעיה. עדיף, עוד פעם לא חובה, אבל עדיף. אז מה אם אני... אז היום נניח שיש התרת נדרים. לא הפסיק לגמרי, שבת אחד לא בעלה. אז בכל מקרה כדאי לעשות התרת נדרים, והיא אומרת מעכשיו שהיא עושה בלי נדר. ואז זה לא תסתבך, היום במילא כבר יושבים. אתה אומר לחכם? כן, אתה שליח לעניין הזה, כבר תפרט לו. במילא אנחנו אומרים לנו ולנשותינו. אבל פה תפרט את זה. כי אם יש נדר שידוע עליו, אז תפרט אותו, לומר אותו. אז אם היינו קונים לכבוד שבת, לא יודע, יותר שוקולדים, אז לכבוד עונג שבת עכשיו לא קונים, אז מה, כל דבר נעשה אתר נדרים? אז זה לא, זה כל דבר שאדם עושה יותר מצווה, עולה במדרגה, לא צריך אתר נדרים, מה דרבה? אם הוא היה אוכל פעם שוקולד, עכשיו הוא לא אוכל שוקולד, אוכל דברים בריאים, אז זה נשמתם עוד אינם שותכם. לא, אז קנה דברים בריאים, אז קנה דברים בריאים לכבוד שבת. אחרי זה שבת, אחרי זה, לא קנה. לא, הוא כל פעם מענג את השבת בצורה אחרת, הוא מקיים את המצווה של עונג שבת. עד רבה, אם אדם תמיד יביא את אותו דבר, אז יש כאלה כבר, ההרגל הם לא מתנגים.
יש כאלה צריכים כל ארוחה משהו אחר. מי היום אחרי יצאת הכוכבים כבר שעשו את האתרת נדרים? איפה יש איזה זמני? אפשר, כן, מהיום אחרי יצאת הכוכבים אפשר. מתי לפרט לחכם? כשיש אנשים אתה צריך מה לפני? לא, אתה לא חייב, אתה יכול בשקט לדבר איתו. תגידו בלחש, כך וכך, וזהו, נגמר. היום בלילה אני יכול לפרט, הנדרים של אשתי שיבטלו לי את זה, כאילו. כן, ישבים היום עשרה. נשמע אבל, כאילו... כל הנדרים, עוד פעם, שלא אמרה בנדר, או בלשון נדר של קורבן, קונח, קונס, קונם וכולי, אלה מנהגים שהיא נהגה, שאלה נדרים מדרבנן. אתה בא לחכם, שיושב, דומה שלך, מבקש, אני שאשתי, ואפשר להתיר לה את הנדר הזה והזה והזה, והיא מצטערת שלא אמרה בלא נדר על המנהג הזה. והוא צריך להכיר אותה, או... לא צריך להכיר אותה, אשתך, זהו. הרב, אפשר לעשות תנאי, הרב, על כל מעשה טוב שאני עושה, לעשות אותו בלי נדר? זה כמו שאומרים על התנאי שאומרים תחילת התפילה, לא, לכתחילה זה לא מועיל. למה? אבל אם יש... כל דבר, תמיד אדם ירגיל לשונו לומר כל דבר ולא נדר. גם אדם שהולך לעבודה, עבודה זה יש לו מצווה, הוא מפרנס את אשתו וכולי, גם כן יגיד בלא נדר, כל דבר אתה, שלא תסתבך, אז אם אתה אומר משהו שתעשה, תגיד בלא נדר, כל דבר שיש בו מצווה אמרנו, זה נחשב לנדר, הגמרא אומרת בנדרים דף ח עמוד א', הוא אומר מחר אקום ואשנה משנה זו, או ילמד פרק זה, נדר גדול נדר לאלוהיו. מה הוא אמר? מחר אני אבוא נלמד. אז הרן שם אומר זה בעצם שבועה, זה לא נקרא נדר, זה... למה זה נדר? זה לא נשון נדר וכו'. אבל רואים מכאן, תמיד אדם מתרגל כל דבר מצווה וכו', הוא לא יודע מה מצווה מה לא. כל דבר שהוא אומר היום, האדם הולך ומכין משהו, עוזר משהו בבית, כל מצווה עוזר לאשתו וכולי. כל דבר, נגיד בלא נדר. כן, שאלה אחרונה. הרבה פעמים בכל נדרים, אנחנו עוד בהתחלה נדרים, אנחנו גם על הנדרים שאנחנו נמדור שלנו וכולי. כן, שם זה במסכת הנדרים דף כ"ג, התוספות מדברים על זה בהרחבה, עיין שם. הם מסבירים איך זה מועיל. באמת שם מדברים הדבר הזה, פשוט כבר... לא סומכים על זה בפועל, בדיוק, אם אנחנו אומרים זה הדבר שהוא לא מודע, שהוא שוכח וכו'. הרב, עורך שיובה על הכל יום יחד, צריך לתרד מדלת. הוא בא על הכל עדיין, בכל החודש, אין לו טובה. אם הוא לא בא, מתי שיהיה לאונס? שעשה תשובה לפני ראש השנה. ברוך הבא, לעם, עמד ועמד. תדבר פה את ה... תפתח התרד? פעם חוזר.